גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים למופע הבידור תופסים צחוק עם הבדרן לויס. רציתי לסיים עוד 4 שנים, לרקוד עם ערפאת, לסגור עוד עניינים. חשבתי שאסד יצרף את השלום, עכשיו עם נתניהו נשאר לי רק לחלום. שרה ואני, ידידי שמעון, נביא את השלום וגם את הביטחון. אני צעיר יפה, מצטלם שיגעון, קלינטון החדש במזרח התיכון. עושים שלום בטוח, סיסמה שכבר תופסת, עכשיו ההוכחה מביבי מתבקשת. שלום נשאיר כולם, אינשאללה יסמין סלאם, שלום שלום עולם, שלום וסלאם, היי, שלום וביטחון, היי, אינשאללה יסמין סלאם, שלום שלום עולם, שלום סלאם. שרון הביטחון אמרו לי ידידיי, תיק התשתיות פשוט קטן עליי. תנו לי הזדמנות להחזיר הכל לסדר, מישהו יציית מיד אחיזת דגל. שמאל להיות גישים מחוסר עבירה, מי שלא יסכים תקוצר לו הצורה. שלום על העולם, שלום עלינו, עלינו אין לוי, אין לזור ערפאת, חרס מלחמה ויאללה סלאמת. נשאיר כולם, נשאיר לשלום ולאחדות העם. שלום סלאם. אני הוא לוי שר החוץ, ואם אין לכם בדיחות אני מתחיל לרוץ. שלום סלאם. יש לי מזוודה עם פן ועניבה, ויש לי פתרון לשכנים שבסביבה. באמצע פגש עם יאזר וחוסיין, ואסד עוד יבוא אצל לוי להתחנן. אינשאללה יסמין סלאם. עוד 4 שנים ברק, עוד 4 שנים. שלום סלאם. אני אהוד ברק ויש לי מטרה להיות בישראל ראש הממשלה. משמעון הפרד אגיד תודה לבילי, חיים הנפנף הרבה קולות תביא לי. אהוד אנליטי ומתכון מאוד ברור, לזכות בשנות 2000 באמונו של הציבור. שלום נשאיר כולם, ואחר כך אומרים איפה פעיזו. שלום שלום עולם, שלום סלאם. הרפול לטל וכולי גם רפאל, אותי עוד אף אחד לא הצליח לקבל. ביבי קצת לקח ועכשיו החרדים אבל עם שבת זית נחליק את הדברים. אינשאללה יסמין סלאם. איזה שלום, הכל קשקוש. אל דאגה מוטס, אנחנו נביא את השלום עם סוריה, מצרים, לבנון, עם כל מדינות עולם. יגאל שילון, שלום עולם, שלום וביטחון, שלום וסלאם, היי. כל כך רציתי להביא שלום, כל כך רציתי להיות איש החזון. אל דאגה מרפס, שרה ואני, נביא שלום אמיתי. שלום שלום עולם, שלום סלאם. אורן לב, שירז, ענבר. שלי בעלמי. מה קורה? תן לי לתת לך איזה 2 ופלות על החשבון. אני אתן לך חשבון. יאללה, דבר. אם חתיכת ופלס עולה 1.20 מורידים מזה חתיכה לוף בסגן אלוף. כן. מחזירים לזה חתיכת קובה, מקובה נוריד 3.40 שקלים. תגיד לי, בין כמה הנהג של הקטר שיוצא מחיפה ב8 בבוקר? יוצא שאתה חייב לי 1.20. איך? בוא'נה, תגיד, אתה יודע לעשות חיקויים? בוא'נה, עכשיו שאתה אומר את זה, שמעתי אתה עושה להקה כישרונות. נכון. בעיד נאצי, קח אותי. בוא תראה לי. למשל, איך אריק שרון היה נותן לך ופלה? בוא נראה. שלום לך נאצי, רוצה ופלה? שמעון פרס, אתה רוצה אולי לקבל 2 ופלים? יאסר ערפאת מוכר לך. ענק. אתה רוצה ופלות מהמוקטע? יש לנו כישרון צעיר. הוא גדול, חבר'ה, רוצים ופלות, יאללה ופלות. הוא גדול, הוא גם כמה. אני רואה שיש לך מרץ. הלך לי הסטלטר, רוצה לעזור לי לדחוף את השקלי? כן, למה לא? יאללה, חבר'ה, נלך. שהוא חולה טלוויזיה. הוא רק תנו לו לדבר, לנשום ולראות את כל מה שקורה בטלוויזיה. הוא עושה את זה בעיקר על תקן בדרן הבית של ספינת שעשועים, ששם הוא חי, המג'יק טור, והפעם הוא נמצא כאן בשביל לעשות לנו סלט מכל תוכניות הטלוויזיה. בואו נקבל אותו, לויס.
חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם, מאז שצצו כל הסדרות של הטלנבלות האלה, אני מרגיש שאני ואשתי ציפורה חיים באופרת צבון. רק אתמול בלילה היא אומרת לי, צדוק, אתה האחד. והיום בבוקר, אללה יוסטר, מתעוררת כמו חתולה פרחית. 20 שנה נשואים, צועדים יד ביד בדרך אל האושר, כשאהבה נמצאת אצלי, אופה לה מעבר לפינה. היא אומרת לי, תראה איך שהילדים יצאו בדיוק כמוך, המורדים. אמרתי לה, קשרי משפחה, עובדה. ציפורה התרכזה, דווקא מבט שני, הרגשתי ממש בשידור חוקר. הסתכלתי עליה, ניגשתי, אמרתי לה, ציפוש, למה שלא נתחיל ערב חדש? מחר יום שישי, למה שלא נשאר בבית, סוף סוף אנחנו לבד, למה? כי הילדים בשישי מיכל. אמרתי לה, נארגן לנו מה שנקרא שישי וגאון. ניכנס למיטה, נעשה סקס אני ואת, מבטיח לך כפרה, לילה של שירה בשידור. אמרה לי, הלו, יצפן, אתה חולם בהקיציס. לך תשים קודם ריח מנטה בפה, למה אתה הורג אותי עם השוק פלפל ושמן זית. תודה רבה, לוי. היום אתה יושב מול הטלוויזיה, תסכימו איתי, הורגים אותנו בפרסומות, נכון או לא? אתה לא יודע אם זה סרט או אם זה פרסומת. אני ככה השבוע עשיתי זאפינג בשלב, פתאום אני רואה שפרסומת של פמפרס, טיטולי פמפרס, יש כמעט בכל הערוצים. אני נותן לחיצה, אני רואה פרסומת של טיטולי פמפרס בערוץ מרוקו, שימו לב איך זה הולך. פמפרס, מילי. הוא יגיד, בוקסר וולו, עמיל לו פמפרס על הדיאלו, ומזרה לו וולו. סוף העולם. אני נותן עוד לחיצה, אני רואה פרסומת של פמפרס בערוץ ההונגרי, שהמנחה של הפרסומת הוא טומי לפיד. פמפרס, בונטו, דונטי, בינקה, קיגלם, מידנלק, רק מהמבטא זה נשמע מסריח. אבל הפרסומת הכי מגניבה של פמפרס זה בערוץ הגרמני, זה נשמע כמו סרט כחול. פמפרס, פמפרס, das ist gut, ja. Pampas, das ist gut für die kleinen große Stromgule. פרסומת של פמפרס בערוץ הערבי. إذا الولد بلف شروال حديله بامبرز على تيزو وقولي يا سلام. Дорогие друзья, если маленький ребенок писит и какит, наденьте титулы памперс, это будет хорошо. Спасибо. Он персонаж памперс בערוץ הגרוזיני. Bauschma, Gadata, Isi, das Hlandi. איתו, סבודי גוגו, טיטולי, אתה סימצוב קדימה חום אחורה. תודה רבה. חבר'ה, אני רוצה לומר לכם, מאז שצצו כל הסדרות של הטלנבלות האלה, אני מרגיש שאני ואשתי ציפורה חיים באופרת צבון. רק אתמול בלילה היא אומרת לי, צדוק, אין עליך, אתה המאסטרו. והיום בבוקר על היוסטר מתעוררת כמו חתולה פראית. 20 שנה נשואים צועדים יד ביד בדרך אל האושר, כשאהבה נמצאת אצלי, אופה לה מעבר לפינה. היא אומרת לי, תראה את הילדים, איך שיצאו בדיוק כמוך, המורדים. אמרתי לה, קשרי משפחה, עובדה. אמרה לי, רק שלא יצאו קמצנים כמוך, שם כל הכסף בכספת. אמרתי לה, חוצפנית, לא הבאתי לך כספת עד הבית, ראינו מי רוצה להיות מיליונר. ציפורה התרכזה, דווקא מבט שני, ועם אמא שלי הרגשתי בשידור חוקר. אמרה לי, אצלי הפעם לא יצאת צדיק. וככה אחרי לונדון וקירשנבוים, אמרתי לעצמי, צדוק, אלה החיים הטובים, אלה ימי חיינו, בשבילי זה פסוקו של יום. אבל באותה נשימה נזכרתי בעבר, איך שהיינו צעירים, חסרי בנוח. כל יום שלישי רוקדים עם כוכבים, מרביצים מעורב ירושלמי ורצים ישר לדירה. ברחוב קראו לנו היפים והאמיצים, אבל היום אין, הכל השתנה, מהיום למחר. ואז הבנתי שפעם בחיים חייבים להתחיל מחדש. קראתי לה בקריאה ראשונה, היא הסתכלה עליי במבט נשים כמו בובה פראית. ניגשתי אליה,
היא הייתה במטבח עם הארוני. אמרתי לה, הלו, הודתה, למה שלא נתחיל ערב חדש? מחר יום שישי, נשאר לנו בבית. סוף סוף אנחנו לבד, למה? כי הילדים בשישי עם מיכל. אמרתי לה, נשאר בבית, ניכנס למיטה, נעשה סקס בעיר הגדולה. אני מרגיש שהלילה אצלי הכל זז עם או בלי דודו טופז. אמרה לי, הלו, יצפן, אתה חולם בהקיציס. לך תשים קודם ריח מנטה בפה, למה אתה הורס אותי עם משום פלפל ושמן זית. אמרתי לה, הלו, דברי יפה. שכחת שהייתי מלך השכונה? אמרה לי, אפשר לחשוב שאתה הראשון בבידור או איזה כוכב נולד. אמרתי לה, ככה את מדברת? אז לכי תעברי מהפך, יא חתיכת אסתי המכוערת. תודה רבה. אתה תושב נהריה, גר כאן, סטנדאפיסט. נכון. איך עברה עליך המלחמה? יש משהו מצחיק במלחמה, תגיד? כן, בוא נגיד לך, אני קודם כל אעשה מעבר, כי זה דברים שקצת, שאתה שומע, זה נכון, גם אני חוויתי דברים כאן בתור תושב נהריה, אבל אני באתי עכשיו קצת לשמח אותך, דליה, ואת האנשים. ואחרי כל המתחים מצאתי לנכון כן לצאת ולנסות לשמח אנשים קצת במקלטים. ובאתי להצחיק ויצאתי צוחק. כי אני אגיד לך מה, אתה בא, אתה רואה... זה השימוש הכי מצוין בקלישאה הזאת. תושבי צפון יושבים צפונים בממדים, במקלטים, ואני נכנס לאחד המקלטים, ואני רואה איזה שתי אנשים נחמדים ככה שוכבים בצד על מזרון, ואומר לו, תגיד מוישה, זה היה יציאה או נפילה? אומר לו, לא, תעזוב איזה נפילה, אני כבר 4 שעות לא מצליח לעלות לשירותים. אנשים נחמדים מאוד, אני רואה עוד אישה. אני רואה בן אדם יושב בפינה ככה עם בירט כזה, ידעתי שהוא מרוקאי. אמרתי לו, נו, ז'וז'ו, מה איתך? מה אתה רוצה? אני לא מפחד. מלחמה זה בסדר. מה יש לפחד? אוכל מגיע בזמן, כל יום ארוחות. מגיע חבילות של כל הלב, מגיע דברים מצוין. ילדים שלי בחיים לא יצאו מנהריה. עכשיו בבית מלון, ממדיון, הולכים לכל ה... אני 4 פעמים מהפחד. רגע. מהפחד של הקטיושות 4 פעמים נרשמתי לטיול של הספארי, כל החיות מכירים אותי. אין, חבל על הזמן. אני ראיתי אנשים כאלה וזה נתן לי השראה לחומר יפה. ומשם יצאתי, הגעתי למקלט, את לא תאמיני את מי אני רואה, מתחרה איתי. שמעון פרס בכבודו ועצמו בא לדווח לאנשים. להצחיק את האנשים ולצאת מוצחק. ואת רוצה לשמוע מה הוא אמר? מה? לקט קטן. בבקשה. אני רוצה לשאול, מה יש לפחד? ממה יש לפחד? איש עם סמלה שצנח לו זלזל, מוקף בחבורה של חיזבאללונים, מגדלים בחצר קטיושות כחיות מחמד, מדי פעם משחררים את הרצועה. הגעתי לנהריה, מצאתי עיר נפלאה, בתי מלון ריקים מאדם, צימרים ריקים. מה יש לרוץ למרכז? מה יש לרוץ לדרום? אני שוקל לקחת גם כן בעצמי צימר עם סוניה כאן בסוף שבוע. אני כרגע אינני רואה מזרח תיכון חדש. אני מקווה שבצימר יהיה מזרון קפיצים חדש. תודה. לא נתנה. מי עוד ביקר אצלכם? וככה, תודה חבר'ה, וככה איך שאני יוצא, אני מגיע לעוד מקלט, ואני פוגש את האיש ששמר על שתיקה. האיש היה ממלכתי. לא תאמינו, אתם הטלוויזיה, פספסתם אותו. ביבי נתניהו. מה אתה אומר? את לא מאמינה. ואני רואה אותו, והוא אומר ככה. אני באתי לחזק תושבי הצפון, ואני אומר לכם, צריך לתת להם בראש, להדביק אותם לבונקרים, לפוצץ להם את הצורה. והכי חשוב, כאן בבית חולים נהריה, שתהיו בריאים. לויס, איך באמת מוצאים ככה קצת, תן לי מאחורי הקלעים של בן אדם שמתעסק בחוש הומור? תראי. לא מצחיק, אנשים יושבים במקלטים. זה נכון, כשאתה יושב בימים הראשונים, וכשאתה יושב במקלט ובבמד, ואתה שומע בום פה ובום שם, אז מי חושב על צחוק? אבל לאט לאט אני חושב מתרגלים, זה קשה להגיד מתרגלים, ואתה מתחיל לחשוב, אני לעצמי, אני מתחיל לחשוב על הניואנסים הקטנים האלה, הדברים שכן מצחיקים את האנשים. ועכשיו עובדה שאנחנו כן צוחקים מהדברים האלה. נכון, תשמע. ונקווה שזה לא יחזור. בלי הומור שחור איפה היינו. נכון. והומור מכל מיני צורות. בדרן וחקיין ותיק ומופיע ברחבי הארץ עם המופע תופסים צחוק עם לויס, והערב הוא יראה לנו זווית קצת אחרת על תוכנית ההתנתקות. תנו לו הרבה מחיאות כפיים ללויס, בבקשה. חברי הממשלה, אני קורא לכולכם לתוכנית ההתנתקות דרושה אחדות. אריק, אני לא אשב עם ש"ס בממשלת האחדות. אני חייב עוד שותפים אל ההתנתקות. היי! הנמצאת בשאר כבוד בתוך המוקטעה, גם אם תפנו את חברון
ואת בלטה. וואי, וואי, וואי. לחיי העם הזה, העם הזה, העם הזה, ששלום כל כך רוצה העם הזה, שיבוא היום הזה, שמעזה כבר נצא. אין שום התנתקות בלי פרס והשמאל. אני מתכנן לי קאמבק, ארדוף שוב וגדול. אני עוד אפנה את גוש קטיף ואת רפיח. בלי מרכז ליכוד, בחלום אתה תצליח. אני סומך על בוש אבו מאזן ודחלן. הם רק ההתי חיפה מלכה על עצמן. פינוי התנחלויות בלי ליברמן ואפי. ניפרד סוף סוף מעזה, ביי ביי ציר פילדלפי. וואי, וואי, וואי. לחיי העם הזה, העם הזה, העם הזה, ששלום כל כך רוצה העם הזה, שיבוא היום הזה. אני גם את תל אביב רוצה. שתוק, אתה מת. אתה לא רלוונטי. לחיי העם הזה, העם הזה, העם הזה, ששלום כל כך רוצה העם הזה, שיבוא היום הזה, שמעזה כבר נצא. יאללה יאללה תחתן. לחיי העם הזה, ששלום כל כך רוצה. תודה רבה ללויס.